תגידו, קרה לכם פעם שהתחלתם לשחק במשחק וממש רציתם לאהוב אותו, אבל פשוט לא היה קליק? זה הסיפור שלי עם Marvel's Guardians of the Galaxy. על הנייר יש במשחק הזה את כל המרכיבים להיות בין משחקי השנה שלי. הרפתקת סינגל פלייר עם גרפיקה מעולה, דיאלוגים שנונים ומגוון גדול מאוד של מסכים צבעוניים ויפהפיים, בהם מלא סודות והוצאות למצוא ומפלצות מגניבות לכסח. זה נשמע בול בשבילי, אבל כל גיימר יודע שהדבר הכי חשוב הוא הגיימפליי. ופה לצערי, שומרי הגלקסיה פלארקינג עצבן אותי. שומרי הגלקסיה הוא משחק אקשן פלטפורמר מהמפתחת איידוס מונטריאול, הסטודיו מאחורי משחקי דוס אקס, ת'יף ושאדו אוף דה טום ריידר. מפיצת המשחק היא האחת והיחידה סקוואר איניקס. במשחק החדש ניכנס לנעליו של פיטר קוויל, a.k.a. סטאר-לורד, מנהיג צוות שומרי הגלקסיה העוצמתיים, המונה בתוכו גם את הממציא והטכנאי רוקט הרקון, חברו הטוב ביותר של רוקט גרוט, הלוחם האגדי דרקס, ולא אחרת מביתו המאומצת של טאנוס, גמורה הרצחנית. בזמנים שהם פחות עסוקים בשמירה לגלקסיה, הצוות מחפש הזדמנויות לעשות קצת כסף מהצד, וכך נמצא את עצמנו במשימה ללכוד מפלצת נדירה עבור ליידי הלבנדר. אספנית של מפלצות נדירות עם הרבה מאוד כסף ומעט מאוד רחמים. אך המשימה מקבלת תפנית מדאיגה כאשר סטאר-לורד משחרר בטעות ישות מסתורית שמתחילה לעשות טרור ברחבי הגלקסיה. כעת על הצוות לתקן את הנזק האדיר שגרמו, והמסע הזה ייקח אותם ואותנו לכוכבים רבים ומגוונים ברחבי הגלקסיה. במהלך ההרפתקאות פיטר יחווה מספר פלשבקים לעברו כמתבגר טיפוסי של שנות ה-80 שחי עמו, עד ליום הגורלי בו לוחמי צ'יטאורי האכזרים פולשים לביתו ומשנים את חייו לעד. העלילה והכתיבה בשומרי הגלקסיה היא נקודת החוזקה הגדולה ביותר של המשחק. צוות שומרי הגלקסיה הם מכונות חפירה משומנות היטב, ובין אם אתם חוקרים עולם חדש בעיצומו של קרב אינטנסיבי, או סתם מבלים בחללית של הצוות, למישהו יהיה משהו להגיד. Enough of these inferior creatures. שיחות רציניות, כלילות והקיצות הדדיות מתנהלות בכל רגע נתון. ובעוד שאנו שולטים בסטאר-לורד בלבד, האווירה במשחק היא של מאמץ קבוצתי, וכל אחד מחברי הצוות יקבל את הזמן שלו באור הזרקורים. Is this good? Yeah, amazing. ההשקעה בעלילה של המשחק ואפיון הדמויות ניכרת ביותר, וחפצים מיוחדים שנמצא יובילו לשיחות אופציונליות עם הדמויות הראשיות, שמכילות רפרנסים שקוראי הקומיקס יעריכו ויספקו למעריצי הסרטים פרטים חדשים על הדמויות האהובות עליהם. המשחק אגב נראה טוב. המודלים מפורטים, הסביבות החייזריות מגניבות, והגרפיקה בכלליות מרשימה ביותר, במיוחד בקונסולות החדשות. Leave me alone! Why are you chasing me? כמתבקש, ניתנת לנו האופציה בין מצב פרפורמנס וקואליטי, ואני חייב להודות שהפעם הבחירה הייתה קשה מתמיד. מצד אחד המשחק נראה משמעותית יותר טוב במצב איכות, אך רץ הרבה יותר חלק במצב ביצועים. סוגיה? פעמים רבות מצאתי את עצמי מחליף בין האופציות כדי ליהנות מהאיכות המקסימלית של המשחק, אך ירידת הפריימים משמעותית החזירה אותי למצב פרפורמנס במהירות. אז כן, אם אתם אוהבים את העולם והדמויות בשומרי הגלקסיה, בהחלט מדובר באריזה מושכת. ויש אבל, אם אתם כמוני וכבר שיחקתם בכמה משחקי הרפתקאות בחיים שלכם, והעובדה שמדובר ב-Guardians of the Galaxy או במותג של מארוול לא כזאת מרגשת אתכם בפני עצמה, ערכו של המשחק ירד באופן משמעותי. Oh, come on! מעבר לגרפיקה ולכתיבה המצוינת, אנו נשארים עם משחק אקשן פלטפורמר RPG שלא מצטיין באף אחד מהז'אנרים, עם מסכים ליניאריים וגיימפליי בינוני ביותר. Hey, I got a system. Everything's where it's supposed to be. המשחק מחולק ל-16 פרקים, חלקם ארוכים ומשמעותיים וחלקם קצרים ומשמשים בעיקר כקטעי מעבר. בכל פרק נגיע למיקום חדש, ובין לבין נחזור למילאנו, ספינת החלל של סטאר-לורד, בה נוכל לדבר עם הצוות ולשדרג את הציוד שלנו בשולחן העבודה של רוקט, שאגב ניתן למצוא אותו במהלך המסכים השונים, ולבדוק מספר ארטיפקטים שאספנו במהלך ההרפתקה. האינטראקציה שלנו עם הדמויות בהום בייס הזכירה לי מאוד את מאס אפקט. אמנם לא ניתן לפתח פה יחסים רומנטיים עם הדמויות השונות, אך ישנם רגעים רבים בהם ניתנות לנו מספר אופציות במהלך השיחה, והבחירה בעלת השלכות קצרות וארוכות טווח. מוקדם במשחק נצטרך לבחור האם למכור אחד מחברי הצוות. בחירה אחת תאפשר להמשיך את המשימה בשלווה, והשנייה תוביל אותנו ללחימה אינטנסיבית מול גלים של אויבים חזקים. אוקיי,
בואו נדבר על הגיימפליי. הדמות בה אנו שולטים בצורה ישירה היא סטארלורד, אך רוב הזמן אנו מלווים על ידי שאר חברי הצוות, ונעזרים בהם במהלך הקרבות ובזמן חקירת השלבים. סטארלורד עצמו בעל מספר היכולות די מצומצם, הכולל קפיצה, אגרוף מלי וירייה ברובי הלייזרים שלו. עם הזמן נקבל שדרוגים לרובי הלייזר, כמו היכולת להקפיא, לשרוף או למשוך אויבים מרחוק, וגם הן ישמשו אותנו בקומבט ובפאזלים השונים. בזמן המשחק נתקל פעמים רבות בקיר או עמוד שנצטרך לבקש מדרקס להזיז, או תעלה צרה שרק רוקט יוכל לזחול דרכה, או שנגיע לאיזשהו תאום ונבקש מגרוט לייצר גשר בשביל לאפשר לשאר הצוות להתקדם. וכאן הבעיה הכי גדולה שלי עם המשחק, הליניאריות. תקשיבו, בתור אוהד שרוף של משחקי סינגל פלייר, אני רגיל לליניאריות. חלק מהמשחקים הכי טובים בכל הזמנים מבחינתי הם ליניאריים רצח, אבל שומרי הגלקסיה חוטא בחטאים הכי גדולים של משחקי סינגל פלייר, בין אם זו הליכה איטית של הדמות שגורמת לחקר המסכים וחיפוש אחר קולקטיבלס להיות לא כיפי בעליל. חוסר היכולת להשתמש ברוב היכולות שלנו, חוץ מבמקרים בהם המשחק מחליט לאפשר לנו. הקולקטיבלס במשחק מסתכמים ברכיבים סטנדרטיים שצריך לאסוף הרבה מהם בשביל לשדרג את הדמות, והשדרוגים אגב לא מרגשים. תיבות המכילות חליפות קוסמטיות לדמויות, שאגב די דומות אחת לשנייה, וארטיפקטים שיופיעו במילאנו, אבל הם כל כך קטנים שהם לא באמת עושים שודר ללוק שלה. כדי לא לפספס את הקולקטיבלס הקטנים בעולמות הענקיים, נרצה כמובן ללחוץ על R3 בשביל להיכנס למצב סריקה. מה שאומר שרוב הזמן תראו את המשחק דרך פילטר אינפרארד. התלות שהשחקן במצב הסריקה היא בעיה שקיימת בעוד הרבה משחקים כיום, אני מודע לזה. אבל היו יכולים לחשוב על פתרון יצירתי יותר, כמו מה שעשו בריטרנל, שנוכל להשקעה ליהנות מהגרפיקה של המשחק. והדבר הכי שנוא על כל כך הרבה גיימרים, קטעי הליכה ושיחה איטיים. וואו כמה שהמשחק הזה אוהב אותם. עם כל הכבוד לדיאלוגים המושקעים, העובדה שכל כמה דקות המשחק פשוט נעצר, ואני נאלץ לבהות בדמויות מכריזות, היי, אין פה גשר. מה נעשה לגבי זה שאין פה גשר? למישהו יש רעיון? למישהו? כן, יש לי רעיון. תנו לי לשחק במשחק. What the flark? וכן, גם ביצירות מופת כמו God of War האחרון, היו רגעים שקרייטוס עבר למצב חילזון מת, ולא נתן לנו להסתובב בחופשיות בזמן שהוא מפטפט עם הבוי שלו. אך סלחנו לו על זה כי ברובו המוחלט של המשחק יכלנו לשחק ולחקור בחופשיות וללא עיכובים. אך הליניאריות בשומרי הגלקסיה היא כזאת שלא מאפשרת לנו לחזור לעולמות שחקרנו, ולעיתים קרובות יקרה לנו דבר נוסף ששנוא על גיימרים רבים. בזמן שננסה להגיע לחפץ מסוים, בדרך נעבור בדלת חד כיוונית שלא תאפשר לנו לחזור אחורה במסך. המשחק יעשה אוטו-סייב מיידי, ואנו נאבד לחלוטין את האפשרות להשיג אוצרות שפספסנו, אלא אם כן נתחיל את המשחק לחלוטין מחדש. באמת שיש פה פספוס מצער ביותר, כי חלק מהמסכים נראו לי ממש מעניינים, אבל מהר מאוד הבנתי שמה שמצפה לי בכל מסך זה אותו לופ של חקירה, הליכה איטית, קרב וחוזר חלילה. עכשיו בואו נדבר על הקומבט. בעוד שגם כאן אנו שולטים בעיקר בפיטר, אנו יכולים לתת הוראות לחימה לשאר חברי הצוות. במהלך המשחק נוכל לפתוח עד 4 יכולות קומבט לכל אחד מצוות שומרי הגלקסיה, כמו יכולת של גרוט לאמן מספר אויבים במקביל, תעופה חלקית עם נעלי הג'ט של סטארלורד, או מכונת יריות אוטומטית בה ישלוט רוקט. אין ספק שוויזואלית הקרבות נראים מגניבים ביותר, והתנועות של הצוות אשכרה עוצמתיות. בחלק מהקרבות יכלתי פשוט לצפות מהצד בגאווה כשהם עושים את כל העבודה. לייקרו! כמתבקש, לכל תנועה כזאת יש קולדאון, ובשאר הזמן אנו תקועים עם פיטר ואקדח הלייזר המסכן שלו, שבקושי מוריד לאויבים ממד הבריאות ומצריך טעינה מתוזמנת בכל 2 שניות. בסופו של דבר, מאחורי העטיפה הנוצצת, מה שנשאר פה הוא משחק עם גיימפליי שטחי ביותר. תראו, שומרי הגלקסיה הוא לא משחק גרוע, הוא פשוט עוד משחק. ואם נתעלם לרגע מקיומם של משחקים כמו ספיידרמן או בטמן ארכם סיטי נייט, הוא כנראה בין משחקי הסופר הירוז הכי טובים שיצאו. לא שהתחרות קשה מדי. היסטורית, משחקים המבוססים על מותגים בדרך כלל לא יוצאים מוצלחים במיוחד. אבל אם אתם מעריצי מארוול שרופים, המשחק יספק לכם הנאה רבה וחוויות שתזכרו לתקופה ארוכה. וגם אם אתם לא, אבל המשחק מסקרן אתכם ממש, לכו על זה. אין פה הרבה באגים נוראיים שצריך לחשוש מהם, וגם אלה שיש, המשחק יודע לפתור לבד. אבל אם בא לכם משחק סינגל פלייר חזק עם גיימפליי ממכר, אתם מוזמנים להיכנס לפלייליסטים השונים בערוץ, ולהכיר מגוון משחקים מעולים שהרבה יותר ראויים לכסף ולזמן היקר שלכם. Good try Star-Lord, do better next time. אז זו הייתה ביקורת של גיימי ל-Marvel's Guardians of the Galaxy. ועכשיו תורכם, כתבו בתגובות, שיחקתם במשחק? אם כן, מה חשבתם? ואם לא, האם אתם מתכננים עליו או שהוא פחות מעניין אתכם? לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, סאב לערוץ אם אתם חדשים, ונתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים!